להיות נוכחים ולהיות מוכנים גם לא לדעת. זה מאפשר לעצמנו פתיחות גם עם אנשים וגם עם עצמנו לגילוי, לגילוי חדשי, לדברים חדשים, לגילוי לאנשים חדשים או סיטואציות חדשות, מבלי שאנחנו מביאים לתוכן, לתוך הסיטואציה החדשה, את מה שאנחנו יודעים, את מה שאנחנו עסקנו, את העבר שלנו. בזמן הזה שאנחנו לא מאפשרים את זה, הסקרנות שלנו גוברת באופן טבעי, גם עם אנשים וגם עם סיטואציות, אפילו כאלה שאנחנו מכירים, וזה מאפשר לנו לשמור על פתיחות, ולא להניח מראש שאנחנו כבר יודעים הכל ועברנו הכל. דרך אגב, זה מאוד מאוד לא טוב ליכולת שלנו להתבגר בצורה מותאמת למציאות, זה מאפשר לנו לחקור ולמצוא את המציאות כל פעם מחדש, ולא משנה באיזה גיל. לשם כך נדרש מאיתנו כל הזמן פתיחות ללא ידוע. כי כשאנחנו לא יודעים, אנחנו חושבים. אנחנו חושבים באופן חדש. אנחנו בוחנים באופן חדש את הדברים. אנחנו משתמשים בתיאור של שאלות שמתארות, ואנחנו לא מונחים על ידי הנחיות שאנחנו מכירים, על ידי תיאוריות ותיאורים שאנחנו מכירים.